כאבי גב בקרב צעירים יכולים להיגרם מסיבה נוספת, שינה אורתופדית. אם מתמודדים עם כאבי גב ממושכים ולא מוצאים להם מקור אורתופדי, מומלץ לבדוק האם מדובר בדלקת שדרה מקשחת. על תסמיני המחלה, אבחונה והיקפה, בסרטון הבא. דלקת שדרה מקשחת, או בשמה הלועזי, אנקילוזינג ספונדיליטיס, היא מחלה דלקתית של עמוד השדרה, שהמאפיין העיקרי שלה הוא כאבי גב. ויכולים להתלוות אליה סימפטומים נוספים שנראים לכאורה לא קשורים. למשל, דלקת של העיניים הנקראת אובאיטיס, ולעיתים היא מלווה מחלות דלקתיות אחרות כגון פסוריאזיס, מחלת אור, נפוצה למדי, וקוליטיס. מנגנון המחלה הוא כאמור דלקת שלאורך הזמן גורמת לחיבורים גרמיים בין חוליות עמוד השדרה, או לאורך שנים גורמת להגבלה בתנועה. השכיחות של המחלה היא כחצי אחוז באוכלוסייה, ועל כן האתגר הגדול הוא להבחן אותה על רקע השכיחות הגבוהה מאוד של כאבי גב רגילים, מכניים, באוכלוסייה הכללית. מה המאפיינים של, של כאב גב דלקתי שמאפיין דלקת שדרה מקשחת? ובכן, ראשית, כאב הגב שלהם מוחמר במנוחה דווקא, ולא כמו בכאב גב המכני במאמץ. לעתים הם מתעוררים בלילה מהכאב וסובלים מנוקשות בבוקר. הדלקת היא חלק מקבוצה של מחלות דלקתיות, ועל כן יכולה לערב גם מפרקים פריפריים. היא יכולה להתאפיין בנפיחות וכאב ומגבלה בתנועה. הגורמים למחלה אינם לגמרי נהירים, אבל ברור שיש מרכיב תורשתי משמעותי. אנחנו יודעים לזהות חלק מהמרכיב הזה בעזרת בדיקת דם הנקראת HLA-B27, בדיקת דם פשוטה המעידה אכן על הימצאות המחלה. צריך לציין שלא כל מי שנושא את הגן הזה הוא אכן חולה. הטיפול המוקדם בדלקת שדרה מקשחת הוא חשוב, הוא מונע נזק ומפחית סבל. יש היום טיפולים יעילים לדלקת שדרה מקשחת, ועל כן רצוי להגיע לרומטולוג כדי להגיע להבחנה מוקדם ככל האפשר.